מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים את המסע עם רוז, המסע המופלא עם רוז. פעם שעברה היינו במרתפים האלה שם, מי? מה דברת איתי כבר? פעם שעברה היינו במרתפים, מה? פעם שעברה היינו תביא לי עוד דברים, חיית איזה. לא מוותרת, לא מוותרת, לא מוותרת. הגעתי כל כך רחוק בדיוק, מה יש יותר פה עכשיו? תהי זהירה. תהי זהירה, איך אני אהיה זהירה עם כל המפלצות האלה, וגם את לא נותנת לי שום דבר פה, מה אני אמורה לעשות? בקיצור, היינו פעם שעברה שם בזה. זה הדלתות, בחוץ. למה? היינו פעם שעברה במרתפים, פה זה החדר של דימיטרסקו. פה זה החדר של דימיטרסקו, פה, נכון? פה איפשהו התאפרה וכל הדברים האלה. זה לאן מוביל? התמונה חסרה. טוב מאוד. התמונה החסרה, מצוין. עכשיו אני יכול לפתוח את החרטה הזה שם, סוף סוף, קטלני. צריך פשוט, הנה, זה דימיטרסקו. פה דימיטרסקו עושה את ה... זה שלהם, איך קוראים לזה, את הענום. בקיצור, היא מתקלחת פה וכל הדברים האלה. זה פעם היה החדר שלה, והוא השתנה רצח. פה הייתה מכונת איפור משהו, פה הייתה מתאפרת עם הנוטה, כל מיני דברים כאלה. בקיצור, אני אעשה פה סייב, רגע. אני אעשה פה סייב, זה מקליט, זה מקליט, זה מה? מה? הוא היה אחד שם, כן, מקליט. בקיצור, פה צריך לברוח עכשיו לצד השני, נראה לי, או משהו כזה. קודם כל צריך ללכת לשים את התמונה. זה המעלית פה, נראה לי. זה אני אקח דבר ראשון. דבר שני אני אעשה ככה, דבר שלישי אני אעשה תרופה חשוב. תרופה חשוב, יש לי אדום, עוד פעם אדום, אני לא יודע אם זה הורג או לא, מה זה? כדורים. תחמושת כבר, תחמושת מצוין. עוד עזרה ראשונה, או שזה לא עזרה ראשונה. זה נראה לעשות, איך קוראים לו? מה זה כל הדברים האלה פתאום? הופה, זה מה? אני יכול להשתמש עם זה למה? הפקת שריפה, בואו נותנים לי פה הרבה דברים. אבל נותנים לי פה הרבה דברים, זאת אומרת שיהיה פה קרב עכשיו. יהיה פה קרב בטוח. זה הסברים מה אתה צריך לחבר בשביל לעשות את הפצצות ואת הכדורים של שאטגן וכל מיני שטויות כאלה. אבל למה הוא מסביר לי את זה אם אני יכול לעשות את זה פה? פה דבר ראשון, אני אעשה כדורים של השאטגן כי יהיה לי בטוח שאטגן. דינמית אני לא צריך בינתיים, אבל כדורים של שאטגן אני אצטרך. כדורים של שאטגן אני אצטרך בדוק. כדורים של השאטגן אני אצטרך בדוק, זה אני אומר לך בוודאות. במיליון אחוז, במיליון אחוז. איפה אני? זה הסיבוב. זה הסיבוב, פה זה המרתף הזה שירדנו. עכשיו צריך ללכת לפתוח את התמונה, ללכת להבין מה רוצים ממני שם עם התמונה הזאת. פה סגרו הכל, צריך לעשות סיבוב, נו. יופי, הגעתי לכאן מצוין, אני כבר אעשה פה סייב על הדרך במקום בשביל לא לעשות את כל הסיפור הזה מחדש. סייב, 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 כן, כן, כן. על הדרך נלך נשים את זה, זה הבית של דימיטרסקו, איך רוצים מפה עכשיו? זה הסיבוב, נכון. אוי, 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 אוי. קדימה, צריך ללכת להבין עכשיו מה... התמונות, מה המשמעות של התמונות, רוב הסיכויים זה מי אוכל את מי ראשון, מה קרה נור? זה אני בחוץ. צריך להבין מי אוכל את מי, בטח רוב הסיכויים. נחש אוכל את ה... מה נחש אוכל? בופלה, נו באמת, נו באמת. איך מפה כבר? זן מוח. זה באמת? באמת? לא, באמת? באמת? מי יוצא עוד? איפה הדלת של היציא? איפה הדלת כניסה שלי? איפה הדלת שאני צריך להיכנס? וואו, וואו, וואו. אני לא הולך לרוץ אחריה, אני לא הולך להשתולל פה, אני לא הולך להשתולל פה יותר מדי. איפה הדלת שאני צריך להיכנס אליה? בצד השני? זאת הדלת שאני צריך להיכנס? אני לא הולך להסתכל על זה, אני לא הולך להתברבר פה איתם יותר מדי.
אני ממש הולך להתברבר יותר מדי. עזוב אותך, עזוב אותך. רגע, רגע. זהו, ביי, מה? להתחיל לרוץ איתם? להתחיל זה? להריב איתם? תרציני? זהו, להתראות. ביי. בשור דרישת שלום. בשור דרישת שלום שמה לבחוץ. להתחיל לחם איתם עכשיו, תרציני? למה? אוקיי, עכשיו צריך להבין לאיפה אני דוחף את הדבר הזה עכשיו. זה. מסכות. מסכות. תן לך קור. איזה, מה יש לך שם מאחורה? תסתובב. שתי חורים. שתי חורים. שתי חורים זה לפה. מסכה. יופי. טוב מאוד. עכשיו צריך עוד מסכה אחת. עוד מסכה אחת. עוד מסכה של השלוש חורים. שלוש חורים. סייב דחוף. רגע, בוא נעשה סייב בשביל לא לעשות את זה עוד פעם. צריך עכשיו לרדת שם למטה למרתף, שם זה המסכה השלישית האחרונה. סייב ככה, ככה, ככה. יופי, טוב מאוד. בוא נעלה למעלה, נשים את המסכה האחרונה. נשים את התמונות, נראה מה מימו. שם אני צריך לקבל את השאטגן, זה בדוק. לא, השאטגן לא, השאטגן זה בשמה. השאטגן אין. טוב, בוא נבין פה מה קורה. בוא נבין מה קורה. בזה אני לוקח דבר ראשון, זה פרפר. זה פרפר, זה צפרדע, זה הקביש. זה זה, אוקיי. מה עכשיו? מה, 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 מה צריך לעשות? זה הקביש, צפרדע, כבשה, נחש. צריך להבין מי אוכל את מה? מי אוכל את מי? או איך זה עובד? נחש אוכל, מי את מי הנחש אוכל? זה שרשרת המזון נראה לי. או שזה טורפים ולא טורפים יכול להיות. הקביש טורף. נחש טורף. ואלה לא טורפים. ספרדיה גם טורפת, אבל לא כמו נחש. נפתח? אני נפתח כלום. מה? ננחש עוד פעם, המשחק נחש אותם? אולי זה חיות כאלה קטנות כאילו, וזה חיות גדולות, אולי הכביש לפה, אולי זה הדבר הזה, הכבשה לכאן, וזה לפה. מה? לא? כמעט. כמעט הצלחתי, כמעט הצלחתי. רגע, כמעט הצלחתי, זה לכאן, זה הכבשה. זה נחש אולי, נחש. ואוכל את הכבשה. מה הוא רוצה? אני לא מבין מה הוא רוצה. מה הוא רוצה? איזה... זה צריך להיות. פרפר, מה פרפר עושה? פרפר, נו, פרפר, מה? הכביש, הכביש אוכל את הפרפר. הכביש אוכל את הפרפר, וזה אוכל את הכביש. אוקיי, נגיד. עכשיו, זה אוכל את ה... את זה. זה אוכל את הכבשה. ונחש אוכל את עצמו. לא? אז מה? בואו נתרגם את זה. זהו, פה אומר כל אחד בועה בטרף שלו. אוקיי, כל אחד בועה בטרף שלו. זה מה שהוא אומר. זה מה שהבנתי פלוס מינוס. כל אחד אוכל מה שהוא צריך לאכול. אהה, זה, בואו נעשה ככה. אז השואל הזה אוכל את הכבשה. פה צריך להיות כבשה, זה בדוק. אם זה ככה, אם מה שהבנתי. זה כבשה. הכביש, הכביש מה? זה לא. הכביש אוכל את ה... הכביש אוכל את הפרפר, נכון? כן, הכביש אוכל פרפרים. הכביש אוכל פרפרים, ופה זה הנחש שאוכל את הצפרדע. בבקשה, פשוט מאוד. פשוט מאוד. פשוט מאוד. תודה רבה. פשוט מאוד. They make these puzzles to mess with me? כן, פאזלים, תאמיני לי, איזה פאזלים יש פה, חבל לך הזמן. זה מה זה? אוו, שלוש עיניים, זה לשאטגן. מישהו פה הולך לקבל שאטגן. רוז, רוז, את בקטע בכלל שאנחנו הולכים לקבל שאטגן או לא? את בקטע שאנחנו הולכים לקבל שאטגן בכלל או לא? רוז, הבנת בכלל מה עשיתי או לא? היא לא הבינה, נראה לי מה עשיתי בכלל. היא לא הבינה שפתרתי את זה בכלל. היא בכלל לא הבינה שפתרתי את זה, ועכשיו היא הולכת לקבל שאטגן. בזכותי, אחי, בזכותי היא הולכת לקבל שאטגן. קדימה, רוס, תעשי סייב דבר ראשון. נעשה סייב פה, נעשה סייב שם, ונלך לקחת את השאטגן. רוז, הולכים לקחת שאטגן עכשיו. הולכים לקחת את השאטגן. הנה המפתח המזוין הזה, קחי. פה. יאללה, בבקשה, פתח את זה. טוב מאוד. או, שאטגן. שאטגן רוז. או, מה זה?
תביא את זה. טוב מאוד. בטח איזי. ככה, דבר ראשון, זה כדורים לשאטגן מצוין. זה ככה, זה פצצה, זה שאטגן. שאטגן זה ממש למקרה חירום. השאלה אם אפשר לחסל את הבחור שקשה עם השאטגן או לא, זאת השאלה. כאילו, השאלה אם בכלל אפשר לחסל אותו. סייב. סייב. כן, יופי, מצוין. זהו, עכשיו מה צריך להזיק את המסכה האחרונה? המסכה האחרונה רוב עסוק מפה למטה. צריך לרדת למטה. פה מה? רגע, רגע, חבר'ה. בלי שטויות, חכו שנייה. רק נכנסתי. אפתח את זה דבר ראשון. דלת. זה דלת של השמנצ'יק. פה ישב השמנצ'יק. מה השארת לי פה? מה זה? הנה, הנה, אחת יש לי. מה זה? אוו, שיפורים לנשק. אוי, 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 שיפורים לנשק. שיפורים לנשק, עכשיו הוא יותר חזק. זה עם זה. טוב מאוד. הייתי צריך לפה לרדת לפני. איזה טבע. איזה טבע. איזה טבע. הייתי צריך לפני כן לרדת לפה. פה אין כלום יותר? זהו, זה מה... או, אבקת שריפה מצוין. הייתי צריך לרדת לפה לפני. תראה כמה רסורסים יש, כמה משאבים יש לך פה. וגם הייתי משדרג את הנשק. עכשיו הנשק יותר חזק אמור להיות. פה מה יש? יאללה, בוא נחלקה. אין פה כלום? אין. מה? מי קורה? מה קורה? מה אני אמור לעשות? זה הסיבוב, זה הירידה, הבנתי. קיצור, אין פה כלום. אז מה צריך לעשות? לחסל את המפלצת, נראה לי. צריך לחסל את הבחור, נראה לי. פה הכל עשיתי, פה הכל ראיתי. צריך להשיג את המסכה האחרונה. איפה המסכה האחרונה? אני לא יודע. תעשה סייב דבר ראשון, עוד פעם. זהו, בוא נעשה סייב, יש לי שזה משודרג, בוא נלך לשם בחוץ. בוא נצא בחוץ, ננסה לחסל את הבחורצ'יק. מה לעשות? לאט לאט ננסה לחסל את כולם. חבר'ה, לאט לאט, לא לרוץ. לא להשתולל, לא להשתולל. פספסת, פספסת, תן לה. הגדול בה. הגדול בה. הגדול זה זה. בוא, איפה אתה? הם פה יותר מדי. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב מאוד. רגע, רגע. בוא, בוא, בוא. איי, איי, איי! רגע, רגע, רוז. חכי, רוז פסועה. יוז. שאלה אם השאטגן עושה לו משהו. בכלל. לא נראה לי. הוא מתאפס, כסמק. זה בסה? בזבזתי כל כך הרבה כדורים. לא איפה הדפוק הזה, בוא. בוא נראה אם בכלל זה עושה משהו. כן, כן, איזה חזק אתה. בוא, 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 בוא. איזה חזק אתה. זה עושה לו משהו בכלל? זה לא הורג אותו. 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 מה זה שווה? טוב, תהרוג אותי, יאללה, אני אתחיל את הסייב. רגע, לא, רגע, חכה שנייה. קיצור, זה לא עושה כלום, סתם בזבזתי כדורים וסתם זה. זה השאטגן, אי אפשר, השאטגן לא הורג אותו בכלל. פה יש לי עוד נשיכה אחת, וזה השאטגן לא הורג אותו בכלל, אני צריך איכשהו לעבור אותם ולהיכנס לאיזושהי דלת שם בתוך או משהו כזה.
זה מה שאני צריך לעשות, כי חוץ מזה אי אפשר לעשות משום דבר שם. צריך איכשהו לרוץ ולהגיע לאיזושהי דלת או משהו. השאלה לאיזה דלת צריך להגיע? רגע, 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 לא, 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 לא. לא, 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 חכה, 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 בלי לחץ, בלי לחץ, חכה שני. השאלה לאיזה דלת צריך להגיע ואין לי מושג. איי, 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 איי. פה, פה, פה. הנה, זה? לא. זאת הדלת שהייתי. לאן צריך להגיע? אז אין לי שם של מושג. אין לי שם של מושג לאן צריך להגיע. וואו, וואו, אתה אחריי, מה דפוק? לפה, לדלת של הזה, עם השלוש עיניים, הבנתי, בסדר, לפה צריך להגיע. מי זוכר את כל הדלתות האלה? זה מה? למה כל כך מפחיד פה? זה ה... נו, אוקיי. נפתח את זה הראשון. זה ה... איך קוראים לו? פה הם רואים את הסרטים. כדורים. כדורים. הנה המסכה האחרונה. אוקיי, איך אני, מתארגן עליה עכשיו? איך אני מתארגן על המסכה האחרונה? זה, זה, זה. בואו נחקור פה קצת את האזור, כי בטוח יהיה פה משהו מפחיד. יש פה יותר מדי דברים, אחי. יש פה יותר מדי דברים. הולך להיות פה משהו מפחיד. הולך להיות פה משהו מפחיד. אני אומר לך מיליון אחוז. מיליון אחוז הולך להיות פה משהו מפחיד. כן, זה המסכה האחרונה, רוז. מאמינה? היית מאמינה? תגיד לפה. בטח. משם צריך משהו לעשות. אהרון. צריך איכשהו לקפוץ. למה את לא מגיעה? את כל אלה צריך להפיל, צריך לעלות למעלה. וואו, ואז לקפוץ על הדברים האלה, ואז להשיג את המסכה, ואז לרוס לשם, לעבור עוד פעם את כל הדבר הזה. איזה סלט זה, אלוהים ישמור. טוב, בוא נראה פה מה יש. פה בטוח יהיו יצורים. יש פה יותר מדי דברים, יותר מדי משאבים הביאו לי. יותר מדי משאבים הביאו לי. יותר מדי משאבים הביאו לי. איך אני אמור להוציא את כל זה עכשיו? מפה? יותר מדי משאבים הביאו לי, שמביאים לך יותר מדי דברים. הנה, תסתכל כמה, שאטגן, כדורים פה, כדורים שם. תראי כמה דברים. שזה קורה במשחקים האלה, למשל, זה מרמז לך שהולך להיות משהו רציני. בואו נפתח את כל הדלתות. אולי פה מלמעלה משהו? הנה. יאללה, יופי, תפיל את החרא הזה. עכשיו צריך להסתכל, זה מה מחזיק, איפה? מה קרה? וואו, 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 מה דפוק? מה? כמה הם פה? אתה משוגע? למה כל כך הרבה? למה כל כך הרבה בואו? There must be more cores in here. בטח, תודה רבה רוז. תודה רבה שאת כל כך זה אומרת לי דברים כאלה טובים שאני רוצה לשמוע. יש פה עוד כאלה, בטח שיש עוד. צריך לקחת את זה ולהתחפף עם פה. לא, אני צריך עכשיו לעשות את הסיבוב. זה מקפצי על זה אולי. לא יתאמו אותי אם אני אקפוץ. צריך לעלות למעלה עכשיו.
בלמעלה יש כבר יצורים. למעלה יש כבר יצורים, זה אני אומר לך בטוח. למעלה כבר יש יצורים, זה אני אומר לך בטוח. זה פתח לי את היציאה שם. למה הם יצאו כל כך הרבה? רוצי, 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 רוצי. תביאי אותו כבר. יופי, כדורים שיש עד גם מצוין. אינטנסיבי. אינטנסיבי, רצח. תחליף, תעשה כדורים שיש עד גם דחוף. כדורים כאלה בינתיים לא צריך. אחד כזה יש לי, זה בסדר. כזה, 8 יש לי. יכול להיות שיספיק. שאטגן איפה? שאטגן, תתיני את החרא הזה. יופי, יאללה. זה האחרון. בום, מצוין. רוצי, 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 רוצי. רוצי, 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 רוצי. צריך לקחת את המסכה ולהתחפף מפה. לקחת את המסכה ולהתחפף מפה כמה שיותר מהר. רגע, צריך חיים, יש לי חיים אחד, לא טוב. חיים אחד לא טוב, נעשה עוד אחד כזה, כי בחוץ יהיה בלגן. 2, 3, זהו. 3 חיים, מצוין, יאללה. 3 חיים, כי אני אגיד לך למה אתה חייב את זה, כי כשאתה תצא מפה, יש את כל החמרים האלה שם, ואתה צריך להתרוצץ, זה יהיה בלגן. תודה. אוי, רוז. בחיית של עברית. איזי פיזי, אלק. כן, כן, מה קרה פתאום? מה עכשיו? השמנצ'יק בטח הביא אותי לפה. מה, לקחו לי את כל השעת גם וכל הדברים אתה בא להגיד לי? איפה אני? בוקר טוב, תתעוררי. I knew the real Rose would be so much more lively. It would be a shame to snuff you out so unceremoniously. Shall we prolong our fun a little longer? Oh, come now, don't pout. I've prepared a nice little diversion for you. Ooh. So many sclerotia. Nearly all of them are counterfeit. Do you think you can suss out the real one? Come on! איזה הגזמה! מה זה הגזמות האלה? How am I supposed to tell the difference? Only 2 minutes left. No time for lollygagging. מה אתה רוצה שאני אעשה? נתחיל לפתוח את הדברים האלה? כמה זמן עבר בכלל? בוא נתחיל לעשות מה שפה קרוב אליי, אני יודע. צריך למצוא איזה משהו שאמור לפתוח לי את הדלת, מה? מה יש? איזה משהו שהוא יוצא דופן כאילו? זה? אין לי מושג אחי מה הוא רוצה, אבל שיהיה.
מה לפט? מה לפט? פה, מה? שתוק כבר. ו? מה נקסט? בזבזתי מלא זמן פה על אחרת. צ'ק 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 צ'ק, בוא נעשה, אולי... אם זה כל פעם מתחלב, זה בעיה. פה איפשהו זה, לא? איפה? סמני לי. לפט, כן, לפט, איפה? פה, איפה זה? אחד מאלה. אתה אומר, זה נראה לי. טוב, עכשיו איפשהו פה. צריך לזכור פשוט את האלה, את הצורות, זהו, כאילו איפה זה היה. איפה, איפה? אה, פה? תרציני? נו, פתחי את זה כבר. מה, לפה ללכת? אה, לאן, עליו? מה, מה, איפה, איפה? אוי. היא לא אומרת לי איפה זה, מאיפה אני צריך לנחש? איפה דודה שלך? איפה follow my way? איפה follow my way? איפה, איפה? זה? זה? שוטגן. וואו, רציני. אוהו, מכונת. מסורבל, אחי, זה מסורבל. מה תתני לי? אתה עשית את זה. עשית את זה, כל הכבוד. או, דברים טובים. תודה, תודה. תודה, תודה, תודה. תודה, תודה, תודה. תודה, תודה, תודה. סייב. סייב, וזהו זה להיום. כן, כן, סייב. זהו זה. את זה נראה, מה זה הדבר הזה על הלבן הזה פה? זה מה זה, למה... תפס על זה? זהו זה בקיצור. עד לפה, רגע, אני אקח את החרטה הזה. כדורים, אני אעשה סייב בשביל לא לקחת את זה עוד פעם וסוף הסיפור. כדורים ששד גן, או אם יש פה כדורים ששד כבר, כבר ככה נותנים לך, זה יהיה בלגן. פה סייב ונתראה בהמשך. נתראה פעם הבא ויאללה ביי בינתיים.